चोरी चोरी हम गोरी से प्यार करेंगे, चुपके चुपके दिल की बातें। היי לכולם, ותודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום אני כאן עם אח שלי אביחי וחברה שלו אגר, שחזרו מהודו. והיום אנחנו הולכים לעשות לכם סרטון של טעימות ממתקים וחטיפים מהודו. כאילו מה, הבאתם לי את מה שהיה לכם הכי טעים בהודו? מה, דברו היה? גם הכי טעים. גם בעצם שלא לבד, בגלל זה נצחים אותה. אז אנחנו הולכים לטעום את כל מה שיש כאן ביחד, ואנחנו מתחילים! אני אומר בואו נתחיל עם הנורא מכל. רגע, מעכשיו אתה יודע שזה נורא מכל. אני מתאר לעצמי, כי כתוב על זה מסאלה בענק. והם חיים על זה, והם מתים על זה, וזה נראה לי דוחה. פשוט מערבבים הכל עם מסאלה. נורא בוג'ה. יואו, חייב לטעום את זה? יש איזה ריח של מנה חמה? זה ריח של הודי. זה בצבע כתום זרחני. אני אראה לכם את זה מקרוב. עם כל כך הרבה תבלינים מדבר כל כך קטן. ונעבור למבחן הטעימה. זה לא כזה נורא. לא, זה מגעיל, אבל זה לא כזה נורא. איך יש איזה טעם של... של מסאלה. איך איך, תביאו לי משהו טעים. זה, זה אמרתם שאכלתם את זה כל הטיול. אבל יש שלושה עוגיות. איך, אבל מהר. יש אתגר על העוגיות האלה. מגניב. הן כזה בנויות מפסים, פסים, פסים, והמטרה היא לאכול אותם משני הצדדים ולהשאיר את הפס האחרון. אבל מגיע לי בה. כן, זה דוחה. אז צריך לאכול את הצדדים ולהשאיר את הפס האמצעי שלם. האמצעי שלם. אז נעבור לאתגר האיידנסיק. שלוש, ארבע, ו... וואי, טעים! וואי, טעים! נגמר מנגד את רואה. ניצחתי! חברים, אם אתם בהודו... שווה. אייד אנד סיק. ממש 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 טעים. ונעבור לדבר הבא. פופקורן חריף, בטעם שלי עגבניות. עגבניות ופופקורן. שלוש, ארבע, ו... איך? יותר גרוע מהלובוג'ה הזה. מה הקטע של החטיפים המגעילים? לא הבנתי. הם חיים על זה, על כל התבלינים. מה הבאתם לי פה קינדר? מה זה הקינדר הזה? כמו הביצת קינדר החדשה עם הכדורים בפנים והקרים שוקולד לבן מתחת. יואו, יאמי. בפנים חצי לבן חצי חום וזה קריספי מבחוץ, זה נדיר. נראה היסטרי, קוראים לזה קינדר בונס קריספי. מבחן הטעימה. תגיד תגידם. מעולה. מעולה. טעים בטירוף. נראה לי שהגיע הזמן שזה יגיע לארץ. כן. ונעבור לדבר הבא. מה זה? זה עוגיות שטובלים בקפה והן לא טעימות. אז למה הבאתם לי את זה? איזה שקר, אפילו לא טעמנו את זה, ראינו את זה ואמרנו, נראה איזה חמוד, בוא נביא ישירה, לא עוד ריטובי. יואו, זה חמודי. יש איזה כל אחד ציור אחר. לי יש פנדה שמחזיקה משהו לא מזוהה. אה, גיטרה. גם לי יש, תראה, שלי. יש לה גיטרה. פנדה משה דיין, אין לה. ונעבור לנבחן הטעימה! לא טעים. לא טעים. ונעבור למאנצ'נאס. מה זה מאנצ'נאס? איך אומרים? מאנצ'נאס. מאנצ'נאס זה... איזה, זה של נסטלה. זה סטיילר. זה סטיילר. זה סטיילר סניקרס. ופל בסניק. אבל זה מגיע שתיים, את רואה? זה מגיע כמו... איך קוראים לזה? אה, זה מגיע חצי כאילו? כמו באונטי. כמו באונטי. אה, אוקיי. אני לא אוהבת בוטנים עם שוקולד. מבחן הטעימה. לא מעיף. פשוט יותר בוטנימי מסניקר. קיצור, חוץ מהאיידנסיק, אני מבינה שאין שום דבר טעים בהודו. היעד האחרון שלנו היה יעד מאוד בריאותי כזה, ושעושים בו מלא יוגה. אוקיי, אז הבאתם לי משם את ה... תגידה! גול הזה. חטיף בריאות כלשהו, בטעם עגבניות. אני אגיד האמת, זה לא נראה טוב. אי אפשר לפתוח את האריזות שלהם. וואוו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 
חייבים ליטאו. קיינתם לערוץ המתוק של שירת מתתיהו. למה אתם ליטרים מגילים? אתם צריכים גם לתת באחריות. נמי, אתה קנית את האחורי. אני לא רוצה. לא, אתה רוצה. נעבור להפסקת מכות קצרה. סתם, אנחנו לא דוגלים באלימות. זה בוג'ה ישבור שיאים ואולי איך זה נורא. זה סוג גם של קאט בורי, זה כמו כיף כיף כזה, זה נראה כמו כיף כיף. זה הכי חדש שיצא בהודו, וזה ממולא בקרים שוקולד מטורף עם... זה מדהים. זה עובד טעים בטירוף. ונעבור למבחן הטעימה, תגיד תגיד זה גם יש ריח טוב. ממש טעים. וואו וואו וואו. מדהים! אז מה עוד יש פה טעים אמרתם? זה ו... קרמל. אומייגאד! אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ואם אהבתם את הסרטון, אז תרשמו לנו בתגובות איזה עוד ממתקים הייתם רוצים שניתם מהעולם! תודה רבה שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא, ביי! धड़काए और सीटी बजाए।